אתם בטח שואלים את עצמכם מה הוא עושה שם. לבד, סיגריה, כוס בירה ביד. כן, מסתבר שאימא זה אחלה דבר. רחבה איתו הסוסים בשדות, חיבקה אותו, אהבה אותו. חצי מהעולם הוא עבר בשביל להחזיר אותה הביתה. אבל כל זה היה טוב ויפה כשהוא היה בן 5. אחרי כמה שנים פתאום צצות להם מחויבויות נהדרות. לימודים, עבודה. מי אתם חושבים מפרנס את המשפחה? אבא שלו. שבוע אחרי שהיא חזרה הביתה היא זרקה אותו. בשנייה שהקלה שהוא שלח את הבן הקטן שלו ללא השליחה להסתדר בים הגדול. והמצב היה קשה. נרכשה מכונה חדישה ככה שאפילו שטיפת בקבוקים הוא כבר לא יכל לבצע. את אח שלו השפזו במכון פסיכיאטרי אחרי שהוא גילה שמרקו מכר את קופיפו בשביל שתי כיכרות לחם. עכשיו הוא יושב שם עם הגיטרה שלו, מנגן בכל שעה אפשרית, אפילו שהמיתרים כבר קרועים לגמרי. אף אחד כבר לא רוצה לבקר אותו שם. ואז מגיע הגיל המפחיד. פתאום אמא רצתה שהוא יתחתן. שואלת מה עם זאת, מה עם האי? חודשיים לקח לו להסביר לה שהילדה מהקרקש לא סתם נמצאת בקרקש. היה לה קשה להקל איך גבר יכול להיראות כל כך דומה לאישה. אבל בסוף הוא התחתן עם השכנה, והתגרש ממנה, והתחתן שוב עם אחרת, והתגרש גם ממנה. את החיים הם לקחו לו, נטול כל פרוטה. מתגעגע לימים בהם היה יכול לשבת כמו בן אדם במשרדה ולאכול. אבל היום, כל פעם שהוא נכנס לשם ותוקע חתיכת לחם בפה, כל השועדים נועצים בו מבטים, כאילו מדובר במחזה כל כך נדיר. אז עכשיו הוא בפאב מסריח, לבד, עם סיגריה, כוס בירה ביד. ועדיין, הוא רוצה לאמא. אל המרחב, אמא, שם במרחב, עוד מצפה לו דרך ארוכה. אל המקום בו אמא מחכה. מעבר הר וים, הלב מושך לשם, רוצה לה.